על המגרש בשביל מכבי חיפה. זהו שיבלי ופודגוריאנו וג'אבר. בין השאר. כן? שיבלי טוב. קודם כל שירים, כדור קסום. תראה פה, דין דוד מזהה שפודגוריאנו מגיע לראשון לכדור, עושה צעד אחורה ואז עם הפס מעל כל. תשמע, הוא עושה פה שער כל כך יפה וחכם. ועכשיו, כמו שאמרת, תהיה מחשבה מבחינת דגו. הנה, קנדיל כבר עם החולצה. אבל יהיה מעניין לראות מי יוצא, כי גם שיבלי ראיתי אותו מחזיק את השרירים, למרות שהוא נכנס דקה 60. ופירו, אתה לא רוצה להוציא בגלל מצבים נייחים. תכף נראה מה.